טוב, בקיצור, אמר, כתוב בירושלמי, כלום התחייבתי לך ביזיון? אומר, לא, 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 אתה לא אשם. ואם מפריע לך, אני אשים אותו בצד שלי. פשוט, הקלה שלי עברה, והיא הייתה בהיריון, והיה שודדים שבאו לקלה, והכלב הזה הבריח אותה, והציל את הקלה שלי. אז אמרתי, נעשה הכרת הטוב לכלב, נושאים אותו בסעודה של גדולי הדור. אז בירושלמי יצא אומר, בטח, קנה לו דוג לי, זה קנה לו... תביא לו פרוק, תביא לו משהו טוב. ירושלמי הזה, לא זוכר איפה הוא נמצא, אני לא זוכר איזה פרק, אני חושב שירושלמי הזה בברכות. בברכות, זה לקראת הסוף, פרק אחד לפני הסוף, פחות או למשל אז ראיתי את זה. גם חיפשתי את הלשון, זה מעניין ירושלמי הזה, כן? טוב! רבי ישראל, אני חוזר הלאה. אני חוזר הלאה. אז הכלב הגיע. עכשיו, איזה עובד? הכלב מרחח. מרחח, מרחח. ואז הוא הולך לעקיבות. אז אם הוא הולך אחרי זה לכיוון הבית, זה אומר שהרוצח הגיע מהבית. ואם הוא הולך לכיוון הרחוב, הוא רוצח לא מהבית, זה לא היהודים. אמר למשה, אם זה מהבית, אני מגרש את כל היהודים. 30,000 יהודים זה היה. אומר, אם הרוצח יהודי, 30,000 אני מגרש אותם. רבי ישראל, תפילות. עכשיו, עם ישראל עכשיו, גורלם נתון ביד כנב. כנב בן כנב. והגורל שלהם נתון עכשיו ביד כנב. והוא בא, כלב. כלב נקליק, לא יודע מה יש שם, רוטוויילר, לא יודע מה. רואה גרמני, פינצ'ל. והגיע שם עם ה... זה עם הקולר, התחיל. וכולם תפילות, תפילות, סליחות, ויעבור, ויקרא, שם השם, זכי, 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 הוא ברכח, מהר, מהר, אדוב, דלק, דלק, בוא נעבור ישר לזה, רחמן, קיצור, תפילות, עניינים, סליחות, סוף, והלך ברחוב, לילדים הייתה אורה ושמחה וששון בעיקר, רבי ישראל, הכלב הזה הציל 30,000 איש, 30,000 יהודים הוא הציל לכלב. שאל רבי אלופיאן, תגיד לי רגע, לכלב הזה יש עולם הבא? אין לו עולם הבא. כלב הזה הציל 30,000 איש? יש לו עולם הבא או אין לו עולם הבא? הסתבר שאין לו עולם הבא. כי הוא כלב. בן כלב. הוא עושה. רבי אלופיאן אמר, רבי ישראל. הוא עושה, הוא לא יודע מה הוא עושה בכלל. כלב מעולף. מלמדים אותו על הרחרח. עקבות, לך, בוא, תאכל, שט, אוי זה, זה סוסים, סליחה. זה כלב. אבוי זה... זה דווקא מתאים עכשיו השיר הזה. אבוי זה, מרבה אלופיאן. יש שני בחורי ישיבה. יש בחור קם בבוקר, מישהו קטן, הרגיל אותו. לרחח את הסידור. אז הוא מתחיל. אין לו כוח כזה. הללויה. טוב, סיים שמונה, גם 18. כלום, אין לך שום קשר לזה. מודים כאילו ככה. אין כלום. קבלת שבת הוא קרא לונים. דרשה בליל שבת יש לו סדר שנה. חבית של שבת, הוא רץ כי הוא בער לסעודה. שחרית, עד שהוא מגיע לשחרית. קריאת התורה, שוב, חוזר לעלונים, הוא לא סיים עדיין את המשכן שלו. עדיין לא מצא את כל ההבדלים. מוסר, זה מגיע הבית העיתונים. הוא התרגל, כמו כלב, שהם קוראים את התפילה. יש כאלה שכם התרגלו, תשמע, צריך לעשות סדר א', זה סדר... להבדיל, להבדיל. אז פה ודאי שיש שכר גם על זה, כן? שמתוך שהוא נשמע בנשמע, יש שכר, וזה כמו כלב. אבל יש אחד חביבי, שהוא בא לתפילה, זה לא... איך אומר רבנו אריזל?
מיום בריאת העולם, אין יום דומה לחבר ובין תפילה דומה לחבר דה. זה אבוידו, חביבי, הוא בא, הוא עובד. התפילה זה אבוידו, זה עבודה, פסוקי זמרה זה עבודה. ה-18 זה הצילות, הוא עומד מול השם, זה עבודה. לימוד תורה, הוא חי את זה, הוא לא לומד תורה. כן, בגלל שיש כאלה, לומד תורה, כמו שאמרו לשם בתפילה, בגלל שיש עניין לקבל את ההשראה בחנוכה, או בגלל שיש עניין, המקווה לא הולך חזק בלי לימוד, כן? או בגלל שיש מה, תיכנס לשם בלי תירה, לא! לומד תורה כי זה חיינו ברוך ימינו. רבי ישראל, זה עובד. אל תהיה כמו הכלב הזה שהתרגל. אל תהיה כמו הכלב. היה בסיפור ידוע באירופה, שפעם איזה אחד המושלים רצה להתעלל בעלילות ברשע, להתעולל על עם ישראל, בקצרה אני עושה את זה. והוא אמר להם, תביאו לי סוס מתפלל, אני... סוס מתפלל? אם תביאו לי סוס שמתפלל, אני מבטל את הגזרה. סוס מתפלל? איך? בחיות, צומות, תפילות. בא איזה אחד אמר, חבר'ה, אני תביאו לי. כמה זמן? שמרו לו חודש. אמר, תראו, אני מלחם פה סוס, חביבי. מה זה סוס מתפלל, אחי? חזן יהיה פה. מה עשה? לקח סידור גדול של פרחס רובן, של החזן, של החזני מנק. התחיל, שם כל דף בסידור, שם שם עשב לסוס. לוקח את הסידור. בוא. תראה, בודה אני, אוכל. כל יום ככה, עכשיו הסוס כל יום בלבד בה. טוב, 30 יום. לאט לאט, הסוס בעצמו מתחיל להקיק את הדפים. אוכל. והגיע היום! מגיע הסוס, אותו יום הוא מביא לו את הסידור, עם סטנדר, הוא שם לו את הליט, ואז שחבל הזמן, גידל לו פאות, יש לו סוס פוני, עשו לו את הפאות יפות. סצל לו אותם, הביא לו כובע, משהו יפה ככה. סידר לו את הכובע ככה על הזה של הדר, זה הביא לו חליפה יפה. שם לו גרטל לסוס, משהו יפה, מוזב. גרטל, אתה יודע, של הצדיקים, של החתונות. הקיצור, רבותיי, הסוס מגיע באורות. כאילו לשם ייחוד. יא בויה. אתה רואה את היער, מה הולך על אחי? ואומר, ההוא, נקבל מורון. בן סוסי. איי, איי, איי. נתפילה ימוי. נסוס בויני. קיצור, בוא מתחיל. קיצור, הסוס בא. עכשיו, הוא עושה סידור. רק את העשר, הוא לא שם לשם בפנים. אבל הוא נתרגל בלו פעולה. בוא בא. תדה, בום, פעם, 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 פעם. מה הפחד? כל הגויים ברחו. והסוס עד עכשיו מתפלל, לחפש שם את העסק. קוצקי רבי, זה סיפור שהסבר, קוצקי רבי. הוא אמר, רבו ישראל, ככה אנשים נראים, כמו סוס. רגע, זה עוד. כאילו. שם לא רוב. תגיד, אתה בכלל קולט מה הולך כאן? אתה קולט בכלל מה הולך איתך? בואי, זה עזר, בואי, עכשיו סבור לך, סבור לך. יש לכם כל אחרי 5 דקות להגיד לי שסלימי? 5 דקות. המהדרין, מצוות החנוכה, כולם מכירים, שבת כ"א. מצוות החנוכה, נר איש וביתו. המהדרין, נו? לא לכל אחד ואחד. המהדרין והמהדרין, מוסיף והולך. מחלוקת שבי ובית הלל, מה זה המהדרין? האם זה מוסיף והולך? או מה? או פוחד והולך. בית שבת.